תקשיבי, חייבת לסבך משהו. מה קרה? רגע, חכי. רגעתי שאין מישהו שמאזין. מי יזין לנו פה כבר? לא יודעת. טוב, את לא מבינה מה שמעתי אתמול. שמעתי שנועה ממש נפגע מרועי וכנראה זה הולך להיגמר. היא לא רוצה לתת לו עוד הזדמנות? לא, כנראה הם הבינו בעצמם שזה לא זה. חבל, הם היו עושים כל כך יפה. נכון, לדעתי גם רואים מקסים אליה, פשוט היא לא רואה את זה. שישאר בינינו, כן? כן, כן, ברור. אז אני שמעתי שאת מוטב שהיא בגדה בו. באמת? כן, שמעתי את זה ממישהי בעבודה שאומרת שהיא ראתה אותה. אבל קשה לי להאמין שזה נכון. נועה לא כזאת, אני מכירה אותה. פשוט נחכה ונראה מה קורה.